זו תמונה שלי. סבא שלי מסגרת התמונה הזו. הוא תמיד התגאה בי. תראי את בגין ואותו כאן מאחורה. הוא היה באצ"ל, איש האצ"ל. כשבגין היה מפקד, ברוך היה לוחם. סבא שלי, סבא ברוך, שנפטר לפני שנתיים, הוא היה דמות מאוד משמעותית בחיים שלי. תמיד ליווה אותי בכדורגל. איך הוא אהב את ביתר? הוא ינק את חלב אמו עם ביתר. איזה אדם חזק הוא היה. גם פיזית וגם נפשית. אבל נפשית הוא היה רגיש, נכון? הוא היה בוכה. הוא היה בוכה. כמוני. לא יאומן. כמוני, סבתא. אתה גם בוכה מהיה? גם אבא. אוקיי. אנחנו אותו דבר, שלושנו. סבתא, מה את חושבת שסבא היה אומר על זה שאני לא משחק בביתר? הוא היה מתרגז. למה הלכתם קודם כל וחתרתם? גם אני התעצבנתי.